אוקיי, עבודה טיפשית, אבל סליחה, אין מה לעשות. אז מה לסיכום? אחד יו יחידת מס אטומי זה 1.66053 כפול 10 מינוס 27 קילוגרם. אוקיי, אז פה אני רושם חלקיק היסוד, פה אני רושם מסה ביחידת מסה אטומית. מוכרים טבלה. אלקטרון. מסה אטומית שלו 0.00055. פרוטון 1.00728. ניוטרון 1.00867. מימן 1.00783. איזוטופ של המימן דייטריום 2.0 14 10. הליום שתיים, שלוש. וואו, זה איזוטופ של הליום. אמור להיות שלוש. 0.16 30. הליום הנורמלי. אוקיי, אז מה? 4.00 2.60 פחמן. נו, 12.00000. אני ממשיך. חם כאן. .00307. חן כאן, האיזוטופ שלו 7.15. כמה אמור להיות? הופ, 15, אז זה 15.00011. חמצן. נו, אמור להיות 16. לא כל כך, 15.00. אבל 9.9491. איזוטופ של חמצן 8, אבל פה 6, 17. אמור להיות 17, לא 16. 9.9914. נו, בואו נעשה עוד איזוטופ של חמצן 18. כמה אמור להיות? 18, לא 17.9991.6. חבר'ה, זה מה שאנחנו לא צריכים לדעת, אבל טבלה
נותנת לשימוש. כי עוד מעט מתחילים לפתור כל מיני בעיות. בסדר.